יש הרבה צדדים פילוסופיים לכל הווירוס הזה הנוראי שמתפשט בעולם, לא צריך להגיד לכם, אתם עוקבים. צריך לעשות חשבון נפש, זה ייגמר, אני בטוח שזה ייגמר מתישהו. צריך לעשות חשבון נפש, שהעולם מתעורר, יתעורר ויהיה עולם חדש. נעריך יותר דברים קטנים. ההסגר הזה והרבה בבית קוראים לנו להיות אחד עם השני, לדבר, לעשות דברים שלא עשינו מזמן. יש הרבה צדדים חיוביים. האוקיינוסים מקבלים יותר חמצן, מתנקים, המים מתנקים, האוויר נקי, היערות צומחים, הטבע משתקם. היינו הרבה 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 שנים, דהרנו לשום מקום, הפכנו להיות נענתנים, מרוץ עכברים, טסנו, שטנו, אכלנו ועשינו עוד דברים. יש מישהו שם למעלה, ואני מאמין חזק מאוד, שאומר לנו לעצור, להביט, להתבונן, להבין שיהיה אפשר חיים אחרים. ועובדה, אין מלחמות, אין תאונות, יש צדדים יפים. נכון שיהיה פה חורבן גדול ויקח זמן, אבל המצב הוא קשה, נתגבר גם על זה.